היום אנחנו רוצים להראות לכם מה זה סגירת חורף. באתר מופיע סגירת חורף, אבל אנחנו עכשיו פיזית במקום רוצים להראות במה מדובר. כל פרגולה או סככה היום ניתן לסגור עם שמשונית, לבצע פה סגירה מאוד איכותית ויפה. מה שאנחנו רואים פה זה פרזנט שמשונית שמורכב על המסגרת, עליו אנחנו מלחימים את ה-PVC השקוף ליצור חלונות. כל היריעה הזאת יכולה להתגלגל על ידי זוג רוחסנים שנמצאים בקצוות היריעה, על ידי אבזמים עם רצועות. ניתן בימים חמים פשוט להרים את כל הקיר הזה ולגלגל אותו. פה יש לנו כניסה עם דלת, גם שתי רוחסנים, רצועות גלילה ויכולת בעצם להיכנס ולצאת בצורה פשוטה וקלה. בסגירה הספציפית הזאת יש לנו פה מה שנקרא גם אפשרות לפתוח את החלונות. החלונות האלה נפתחים עם שתי רוחסנים בצורה מאוד פשוטה. במקרה הזה הלקוח חיל האוויר מתאמן גם קצת מפריע לנו. רואים פה דוגמה לחלון שנפתח. החלון נפתח פתיחה חיצונית עם גלגול מאוד קטן ופשוט, ויש לנו פה רשת נגד יתושים. רגע קרצייה, רגע. זה כלב. זה יצא. זהו רוני? נעשה עוד פעם את הגלגל. החלון נסגר בפשטות, ובואו נעשה סיבוב פנימה לראות את כל היריעה מבפנים. בואו איתי. זה אחד התופרים הוותיקים שלנו. פשוט נוצר פה חלל, בעצם עוד חדר, 30 מטר מרובע, סגירה פשוטה וקלה, עם יכולת לפתוח את זה. לזה אנחנו מתכוונים סגירת חורף סופר יפה ומקצועית. המשך יום נעים לכולם, ותודה. מתפרת STR, כנסו לאתר www.strrr.co.il, מתפרת נווה ים.